Κάτσε, κάτσε. Μα ω! Καχέ τύπο κουλκούλι με λέει άμα με αχ και ως τύπο κουλκούλι για φέ. Και τον τσαλέ, πιο μανιάκ. Στην τύπο κουλκούλι φέ, δεν μπορώ να ρίξω. Σαμπά, σαμπά. Βούδε. Σαμπά, σαμπά. Είναι χτά βλέμμα τα τσουλά με ο χόλ. Είναι πολύ σύρρο το πασχεσιάνα. Άσε, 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 התמונה המוחצת. מה עוד תעשה דרמטי? עושה מוזיקה ברקע אחר כך. מתאים לי? מתאים לי הכל? עכשיו, את יודעת שעכשיו יותר טוב? כזה נשתשת. אנחנו עכשיו בדרך לנהריה 20 דקות כאילו מהבית לנו ואנחנו הולכות לפה, אתם מבינים את זה? סוסו. דנה, דנה, תביאי תקחי, ותקחי מראש את אני בהלם, אור, אני פשוט בהלם. זה פיתר, זה ניקו. עכשיו ניקו נכנס ככה. זה מי שמגע. זה דורי, תקופה שלי זה דורי. לא, מי זה עם הגב? זה לא פיתר. זה עם הגב, זה לא פיתר. מלא, אימא, לדורי מורי קבוצה. זה לא פיתר. נראה לי לא. ניקו, ניקו, פיתר. פיתר נסח. זה לא פיתר, פיתר נסח. ניקו נכנס הברכה. זה לא פיתר. מה אתה עושה תקופת? שקט. אני לא רוצה לך את הכל. מה זה הווילה של הטינה? לא להגיד להם, לא להגיד לאף אחד. מה? לא להגיד לאף אחד. ניקו פה בחוץ עכשיו או שאני מדמיין? דורי, את לא שמעת את הבור? אני את הכול. אוי, זה מזל שאני שחורה.